שאלה מספר 12, אנחנו צריכים למצוא את הזווית אלפא. אמרנו כדי למצוא זווית, ננסה להכניס כמה שיותר זוויות לתוך משולש. אנחנו רואים שיש לנו כאן את 3 אלפא. 3 אלפא היא זווית שהיא חיצונית למשולש EDC, ולכן היא תהיה שווה לסכום של שתי הזוויות הפנימיות שאינן צמודות לה. ולכן, הזווית שתהיה לנו פה היא פעמיים אלפא. אני מסתכל על המקבילית, אם כאן יש לנו אלפא, זה אומר שכל הזווית שיש לנו כאן, בגלל שהן שתי זוויות שהן צמודות אחת לשנייה, שים לב ש-CE חוצה את זווית BCD, BCD, ולכן יש לנו כאן פעמיים אלפא. עכשיו, אם אני מסתכל על הטרפז AECB, בטרפז, שתי זוויות שנמצאות על אותה שוק, הסכום שלהם הוא 180 מעלות. ולכן 3 אלפא, שזה זווית אלפא פה, ועוד פעמיים אלפא, שזה זווית ECB, זה ביחד 180 מעלות. אנחנו נקבל ש5 אלפא זה 180 מעלות. נצמצם הכל ב5, נקבל שאלפא זה בעצם 180 חלקי 5. מי שיודע להגיד ישר מה התשובה יכול לסמן, מי שלא יודע אפשר לפרק תמיד את המונה לשני מרכיבים, ל-150 חלקי 5 ועוד 30 חלקי 5, כי 150 ועוד 30 זה באמת 180. אנחנו נקבל ש150 חלקי 5 זה 30, 30 חלקי 5 זה 6, וזה ייתן לנו סך הכל 36, שזה תשובה מספר 2.